אבחונים כמו מוקסו וטובה, איך הם בנויים? אתה עושה את האבחון פעם אחת, יושב מול מחשב, עושה משהו על המחשב, בפעם השנייה אתה עושה אותו דבר עם הכדור, כדי לבדוק אם הכדור משפיע עליך. עכשיו ברור שהכדור ישפיע עליך. הוא ישפיע עליך כי אתה לוקח סם. אז גם אתה עושה את המבחן פעם השנייה, גם אתה לוקח סם, ברור שילך לך יותר טוב בפעם השנייה, ואז אומרים, איזה יופי, הנה הכדור עובד. הייתה אצלי תלמידה שבאה לעשות את המסלול מאמנים במכללה שלנו, והיא אמרה לי, תשמע גדי, אני הייתי מאבחנת של מוקסו, של טובה, של כל הדברים האלה, והלכתי ללמוד אבחון כי רציתי לעזור לילד שלי שאמרו לו בכיתה א' שהוא צריך ריטלין. אחרי 500 אבחונים שהיא עשתה, היא אמרה לי, גדי תשמע, אני פשוט הבנתי, עובדים בעיניים על ההורים, כי אני מגלה ש80-90% מהילדים מאובחנים עם קשב וריכוז. איך זה יכול להיות? כל האבחונים, זה לא יוצא מן הכלל, מוקסו, טובה, נוירולוג, אין להם שום דרך לאבחן משהו אמיתי בגוף.